שלום לכם, במסגרת יומן קריאה אנחנו מארחים היום את עורך הדין ניר פלסר, מחבר ספר צדק מעברי, השלכותיה של פרשת השב"כ על החברה הישראלית שיצאה לאור בהוצאת פרדס. שלום לך. שלום אמיר. תזכיר לנו מה זה פרשת השב"כ קודם כל. פרשת השב"כ, האמת היא פרשת השב"כ זה בעצם שתי פרשיות שאיכשהו השתלבו ביחד במהלך השנים. ב-1980 למעשה יש לנו את עיזת נפסו, קצין צ'רקסי בצבא, שלמעשה מורשע בריגול לטובת אש"ף, ובעצם כעבור מספר שנים בעקבות פרשה אחרת שנקראת פרשת קו 300, שבה למעשה בעצם נחקרו והודו האמת היא אנשי השב"כ ברציחתם של שני מחבלים, מתגלה שגם אנשי השב"כ שחקרו אותו למעשה שיקרו בפני בית הדין הצבאי והובילו להרשעתו הרשעת שווא בעקבות העדויות האלה, כולל גם התעללות במסגרת החקירה. אז פרשות השב"כ צריך להגיד, לא? פרשת השב"כ. פרשת השב"כ, כי היא התאחדה ביחד. התאחדה ביחד. אז פרשת עיזת נפסו הזכרת, פרשת קו 300 תזכיר לנו. אכן, פרשת קו 300 למעשה החלה ב-1984, כאשר חוטפים את קו 300, אוטובוס קו 300, בכביש החוף. צוות של סיירת מטכ"ל למעשה מסתער על האוטובוס והורג שניים מהמחבלים, שניים הוא לוקח בשבי. שניים מורדים, כפי שאנחנו יכולים לראות גם בתמונה של על הכותרת של הספר, מורדים על ידי אנשי השב"כ. יום למחרת, מודיע דובר צה"ל, כל המחבלים נהרגו במהלך האוטובוס, במהלך הפשיטה על האוטובוס. מכאן למעשה ככה, כמו איזה דוברמן ככה, קם העיתונות ואומרת רגע אחד, מה למעשה קרה כאן? אנחנו ראינו למעשה שני מחבלים יורדים מהאוטובוס. איך קרה למעשה ששני מחבלים נהרגו גם וצולמו. וצולמו. במקרה הזה על ידי הצלם אלכס ליבק מעיתון חדשות. נכון, הצלם אלכס ליבק בא ולמעשה קורא תיגר יחד עם העיתון שלו, העיתון חדשות שנסגר לאחר מכן, קורא תיגר על הצנזורה הצבאית, והוא אומר, למרות שאני קיבלתי הוראה לא לפרסם, אני חושב שיש כאן עניין ציבורי, ואני בעצם מפרסם למרות ההוראה הזאת. בעקבות זאת, אגב, עיתון חדשות נסגר פעם, נסגר על ידי צו של הצנזורה הצבאית. כן, זמנית. זמנית, למספר ימים, כן? אגב, זה היה אולי תקדים השני בכל ההיסטוריה של מדינת ישראל. בעקבות למעשה הזה, נפתח למעשה מחול שדים. פתאום מוקמת ועדה שאמורה לבדוק למעשה את מה שקרה באוטובוס, איך קרה למעשה ששני מחבלים נהרגו, ולמעשה אנשי השב"כ תופלים האשמות שווא על מי שהיה אז קצין צנחנים ראשי, תת-אלוף יצחק מרדכי. יצחק מרדכי למעשה מזוכה בהליך משמעתי בצבא, וכעבור שנתיים יש שקט, יש שקט במשך שנתיים שלמות, כעבור שנתיים למעשה באים מספר אנשי שב"כ מאוד בכירים ואומרים, המצפון שלנו לא שקט. אנחנו שיקרנו לוועדת החקירה, אנחנו בדינו ראיות, אנחנו שיבשנו הליכים, אפילו הכנסנו סוס טרויאני, השר לימים יוסי גנוסר, ולמעשה אנחנו אומרים, יש לנו בעיה כאן. ואז למעשה בעצם מתחילה השאלה, האם לחקור את אנשי השב"כ ולהעמיד אותם לדין גם על רצח, גם על עדות שקר, גם על שיבוש הליכי חקירה, או למעשה למצות איתם את הדין בדרך אחרת. כן. וכאן נשאלת השאלה, כאן נשאלת השאלה, בסופו של דבר בעזרתו של שר המשפטים דהיום, אז עורך דין בסקטור הפרטי יעקב נאמן, הוא פונה לנשיא המדינה שהיה שותפו לשעבר, והנשיא הרצוג נותן להם חנינה, נותן להם מספר אנשי שב"כ, כולל אהוד יתום, נותן להם חנינה מלאה על כל המעשים שם, עוד לפני שלמעשה נפתחת חקירה משטרתית פלילית בעניין. כן. אז בוא נעצור רגע פה. בוא תגיד עוד פעם, מה הקשר שאתה מוצא בין פרשת עיזת נפסו ופרשת קו 300 שאותה כינית יחד כפרשת השב"כ? בשלב הזה למעשה אין לנו כמעט קשר. בשלב הזה לפחות. בעקבות החנינה הזאת התפרסמו למעשה התמונות של מספר אנשי שב"כ שמן הסתם היו חסויים עד אז. ואז עיזת נפסו מזהה את אחד החוקרים שלו כמי שהיה הסוס הטרויאני בוועדת okay. החקירה. אוקיי. Okay. ובעקבות זאת למעשה נפתח בעצם, נפתח מחול שדים נוסף. כי אז אומרים, לא רק שהם שיקרו בעצם לכל הרשויות, הם גם שיקרו עכשיו גם לרשויות השיפוט הצבאי, לבית הדין הצבאי המיוחד שדן אותו על עבירות של בגידה. אוקיי. Okay. עכשיו אתה משתמש במושג צדק מעברי, זו גם כותרת okay. הספר, אני חושב שהוא מחייב הסבר, מה זה צדק מעברי? צדק מעברי זה למעשה איזשהו תהליך, איזושהי תורה יוריספרודנטלית שהתפתחה, תורת משפט מיוחדת שהתפתחה בשנות ה-70. זה במיוחד במקרים של נפילת הדיקטטורות בדרום אמריקה, צ'ילה וכיוצא באלה, היא המשיכה לאחר מכן גם לדרום אפריקה לאחר האפרטהייד. למעשה, לאחר שקורס משטר מאוד, משטר טוטליטרי, סמכותי, יש לנו בעיה. מצד אחד, אנחנו רוצים למצות את הדין הפלילי עם מי שביצעו את העבירות האלה. הם ביצעו עינויים, הם ביצעו חקירות שלא כדין, הם ביצעו אלף ואחת הפרות של זכויות אדם.
מצד שני, הם ביצעו את זה בסמכות של אותה מדינה. יש לנו כאן עניין של בעצם של צדק שמנצחים. מצד אחד, אם אנחנו ממצים איתם את הדין, זה לא צדק אמיתי, כי אנחנו בעצם ממצים את הדין ממי שפעלו בסמכות וברשות. מצד שאם אנחנו לא עושים את זה, אנחנו בעצם מנציחים עדיין את העוול שנגרם להם. בנקודת מבט, בנקודה המאוד מאוד מיוחדת הזאת של הזמן, התפתח מצב שאנחנו באים ואומרים, אנחנו לא ממצים את הדין הפלילי, מצד שני אנחנו מוקעים אותם מבחינה ציבורית. ואז למעשה התפתחה תורה מאוד מיוחדת. זה התפתח עוד יותר אגב בדרום אפריקה, עם מה שנקרא ועדות האמת. אדם בא, מוסר גרסה מלאה על כל, כמו הסכם של עד מדינה, של חסינות מפני העמדה לדין, מוסר גרסה מלאה ובעצם מתחרט על מעשיו, וברגע שהוא מתחרט, לא ניתן להעמיד אותו לדין. הדוח מפורסם עם שמו, יש חוקה ציבורית, כל אדם לאחר מכן, כמו פסק דין, יכול לראות למעשה במה הוא הודה ומה הוא ביצע, ואולי את אותו אות קין שאנחנו מציבים עליו כחברה, ואת אותו אות קלון. אבל מבחינת ענישה פלילית, מאסר או סנקציות אחרות, אנחנו מוכלים לו. אוקיי. ובואו נחבר את זה חזרה לפרשת השנה, אז היינו בקטע שהנשיא נתן חנינה לאותם אנשים. עכשיו, כמה מתחילה בעצם השאלה? גם באותו מקרה, נגיד זה אחרת, עד היום כל מי שהתבונן למעשה על פרשת השבק, במיוחד על החנינה, אמר, למעשה פגענו בשלטון החוק. איך אנחנו מגיעים למצב שאנשי שבק רצחו שני מחבלים כפותים, שיקרו לוועדות חקירה, שיקרו לרשויות הצבא, שיקרו לכל, אפילו בעצם ניסו להפליל קצין בכיר בצבא. איך אנחנו מוכלים עליהם על זה? ואם אנחנו מוכלים להם על זה, איך עשינו את זה עוד לפני שבכלל נוהל הליך משפטי בעניין הזה? אוקיי, זאת אומרת, ההיגיון אומר שיעמדו לדין, יורשרו, ואחר כך חנינה במקרה... ואז במידה ואנחנו נבחן האם בכלל ראוי מבחינה ציבורית להעניק חנינה. אוקיי. אגב, הצורה שזה נעשה כמובן, שזה נעשה על ידי השותף לשעבר של נשיא המדינה... לא, אנחנו מדינה קטנה. לא רק מדינה קטנה, יש כאלה שיגידו היום שזה נורמה. כנראה באותם ימים זה לא היה נורמה כזאת עולה. היום אולי זה היה בכלל משהו אחר. כאן למעשה אני אומר, מי שמסתכל על זה בראייה, בהיבט הצר של שלטון החוק, צודק. אני טוען שלמעשה היה כאן צדק מעברי, מאיזו בחינה. עד אותה נקודה למעשה, השב"כ היה כמעט כוח בלתי מוגבל. למעשה הוא פועל בצורה מלאה, גם בקו הירוק, גם מעבר לקו הירוק, הוא למעשה שולט על ביטחון הפנים, מכל הבחינות. הוא מתפעל את צה"ל, הוא מתפעל את המשטרה, הוא מתפעל גורמי אבטחה, הוא מתפעל את כולם. הכוח הזה הוא כמעט כוח טוטליטרי, אפשר להגיד. הוא גם פועל ללא חוק. באותו זמן, למעשה, אין תקנות, אין שום דבר. הוא פועל בעצם בריק, מכוח הסמכות השיעורית של הממשלה. וכאן למעשה אני בא ואומר, יש לנו איזשהו צדק מעברי. מצד אחד הבנו שהם חצו את הגבול, מצד שני, החברה הישראלית עדיין לא מוכנה למצות איתם את מלוא הדין, כי אז אנחנו למעשה נשתק את השבק שאנחנו עדיין צריכים אותו. אז רגע, אבל יש פה שני דברים. אחד, לשיטתך. אז אם אתה אומר שזה היה צריך להפעיל פה את עקרון הצדק המעברי, אז בקטע שבו הם רצחו את המחבלים, אתה יודע מה, ביטחון המדינה, פעולה, מבצעית, בוא נשים את זה כמשהו שהיה צריך לקרות. אבל לשקר זה כבר מעבר לתפקיד שלהם. זאת אומרת, אילו היו רק רוצחים ולא משקרים, אני אומר את זה ככה לצורך השיחה, ניחא. אז אני עונה לך בצורה הזאת. כלומר, למעשה מי שמסתכל על זה, זה בדיוק העניין. אגב, העדויות שקר באותה תקופה היו מאוד שכיחות בקרב השב"כ. כלומר, לאחר מכן... זו הייתה נורמה. זו הייתה נורמת השקר שאותו אנחנו נדבר, זה גם בשנת 87, הוקמה ועדת חקירה בעקבות גילויי נפסו, הוקמה ועדת לנדוי. ועדת לנדוי למעשה חוקרת איך יכול להיות ששיקרו במשך שנים על גבי שנים, 16 שנים בעצם אנשי שב"כ משקרים בפני בתי משפט הצבאיים. מדוע למעשה? כי יש לנו עינויים במסגרת החקירות, הלחץ הפיזי הלא מתון, כן. שבעקבות זאת נובעת הלחץ הפיזי המתון בעקבות ועדת לנדוי. ולמעשה הם באים ואומרים, רגע אחד, אם אנחנו נבוא ונודה למעשה שאנחנו מפעילים אלימות קשה כלפי נחקרים, יכול להיות שיפסלו את ההודעות. מצד שני, אם אנחנו לא נשקר כרגע, אם אנחנו לא נשקר ונאמר את האמת, יכול להיות שמחבלים ישתחרו על החופשי. נכון. ואז למעשה אנחנו באים ואומרים, אנחנו בעצם סוגרים, משקל circling the wagons, כן? באנגלית, ואנחנו רוצים להגן על השבק. נורמת השקר למעשה הייתה שכיחה החל משנת 71 בשבק. מי שבעצם בא ושיקר לוועדות החקירה, לוועדת זורע, לכולם, אומר, זה אני עשיתי כחלק בתפקידי. ככה חינכו אותי בשבק בעצם להגן, והפעולה הזאת לא הייתה שונה למעשה. אם אני משקר למעשה בעצם על חקירות, אני בעצם שיקרתי כרגע גם כדי להגן על שבק. ובעצם כדי להגן על ביטחון המדינה גם. כן. אז הצדק המעברי נעשה בשם הגנה על ביטחון המדינה, בשם הגנה על הארגון. אז אני חושב... בגלל שזה היה נורמה וכולם עשו את זה. אז אני חושב שלמעשה, עד היום, קודם כל, בניגוד אולי לצדק המעברי הפורמלי נקרא לזה, שבו בעצם באמת מקימים ועדת חקירה או ועדה אחרת, כמו ועדת האמת, בדרום אפריקה, כאן נתנו חנינה.
בגץ לא יודע איך להקל את זה. מצד אחד היו עתירות לבגץ, היו גם עורכי דין פליליים, לא פחות מ-12 פרופסורים למשפטים, שגם הם עתרו כנגד החנינה הזאת, ובעצם ביקשו לבטל אותה. כאן בעצם בגץ נחלק. אהרון ברק, שהיה בדעת המיעוט, אומר, אין דבר כזה, אין חיה כזאת. אדם קודם כל מורשע, רק אחר כך הוא עבריין. שמגר, לדעתי, הנשיא שמגר בו, מאיר שמגר, בא ואומר את הדבר הבא. לא מקבל את ההגדרה הזאת. אני חושב שעבריין הוא מי שביצע עבירה. אבל כאן לדעתי, בעבר להתפלפלות המשפטית או הפרשנות התחתית של הדברים, אני חושב ששמגר גילה כאן למעשה בעצם זריעת עומק. הוא היה מאוד מאוד ריאליסטי. הוא היה באמת מהמשפטנים הריאליסטיים. הוא בא ואומר, בעצם אני מבין את המצב כרגע. אני לא יכול לשתק את השבק. אני כן יודע שכרגע זו המעלומה הכי קשה שיכולה להיות בידי השבק, ואני מאמין שאם אני אלך בדרך הזאת, שהוא לא קורא לצדיק מעברי כמובן, אני בעצם אסלול את הדרך לאט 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 לדמוקרטיזציה של השבק. ומי שרואה בעצם את ועדת לנדאי שמוקמת בעקבות החנינה הזאת בשנת 87, רואה שלמעשה מאותו רגע יש לנו לאט לאט הליכי דמוקרטיזציה של השבק. מי שהייתה למעשה שופטת בדיון על החנינה, השופטת בן פורט, הופכת להיות מבקרת המדינה, ובשנת 92 מבצעת, איך אומרים, ביקורת עומק לחדרי החקירות של השבק עם דוח מאוד מאוד קשה על הנהלים, על הפרת הנהלים, ולמעשה על חוסר התיעוד של, של הרבה מאוד חקירות בשבק. דוח שמן הסתם בעצם נגנז באיזשהו ארכיון סודי, וכעבור כמה שנים נחשף עם הרבה מאוד ביקורת לעיתונות. כן. וסוף הפרשה, מה קורה לנכונים, לאלה שזרחו בחיים? לנכונים למעשה אנחנו רואים כמה דברים. האמת, רובם הגדול למעשה בעצם פורש ועובר לעולמות אחרים. חלק עובר לעולם העסקים, חלק עובר אולי, אני יודע מה, לעולם החינוך, חלק עובר. רובם הגדול למעשה לאט לאט משתחרר מהשבק, מלבד אדם אחד, והוא אהוד יתום. אהוד יתום למעשה עדיין מאמין בצדקתו עד סוף הדרך, וכאן למעשה מתבטא צדק המעברי במלוא התגלמותו. למעשה, כאשר אברהם שלום, ראש השבק באותו זמן, אחרי הרבה מאוד שנים, בעצם נעלם מהמפה. הולך לעסקים, אפילו עוזב את ישראל, הולך לארצות הברית, הולך ללונדון, הולך לעוד מיליון מקומות. אהוד יתום מנסה עדיין לקבל את המחילה של החברה הישראלית. הוא מנסה כל הזמן לחזור איכשהו לתפקידים ממלכתיים. פה הוא רוצה להיות ראש המטה ללוחמה בטרור, פה הוא רוצה להיות מנכ״ל של איזשהו, אני יודע מה, איזושהי משרד, עמותה, משרד זה, משרד ממשלתי. הוא מנסה כל הזמן, וכל פעם דוחים אותו. וכל פעם דוחים אותו. ובגץ אפילו בא ונותן את החותמת שלו ואומר, אתה לא קשיר מבחינה ציבורית לכהן בתפקיד ציבורי. עד שהציבור אומר את דברו ובוחר אותו לכנסת. הציבור זה דמוקרטיה, כן. בסופו של דבר. אבל כשבאים ואומרים למעשה, אתה לא קשיר לכהן מבחינה ציבורית, כאן הוא למעשה נפגע. כאן הוא בעצם מבין את המשמעות המלאה של מה שנקרא צדק מעברי. נתנו לך להמשיך במערכת כי היינו זקוקים לך מבחינה מבצעית, אבל זה לא אומר שסלחנו לך. זה לא אומר שמחלנו לך לדברים, כי למעשה אתה עד היום לא הבאת את החרטה האמיתית שלך. כן, ובעיניך האנשים האלה הם עבריינים? עבריינים הם בוודאי. למרות עבריינים, שפורמלית הם לא ביצעו שום עבירה. אני אומר, להפך, עצם העובדה שהם למעשה קיבלו את החנינה מלמד על כך שהם עבריינים. כן, בעצם היא הנותנת. זה כן. התזה למעשה של, של שמגר, שהוא בא ואומר, רק לאדם שעבר עבירה, שהוא עבריין, נתן את חנינה. וזה בעצם פעם יוצא דופן שהעיקרון הזה יושם בישראל. זו הפעם היחידה, היחידה. בישראל. הפעם היחידה בישראל. כי ההשראות שנתת ממדינות אחרות הן לא בהכרח מרנינות לנו שרואים את עצמנו כמדינות דמוקרטיות. זה לא, אבל האמת, המהלומה הזאת ששבק חוטף בשנת 87 באמת מביאה אותו לפסים דמוקרטיים. הוא מיוזמתו בא ואומר, אני רוצה עכשיו בעצם להסדיר את המעמד החוקי שלי. אני מבין שיש לי כבר בעיה כאן. אני מבין שלמעשה ביום שאני פועל בריק בוואקום החקיקתי, יש לי בעיה. בסוף באים אליי עם טענות. ועקרון הצדק המעברי, כך לא אמור להיות מיושם פעם נוספת במדינה. תודה לאל שלא. תודה רבה לך, עורך דין ניר פלסר. צדק מעברי, תודה רבה. תודה.